האלגוריה שאני ארצה לעסוק בה, לבחינת הפירושים, או הטכניקה הפרשנית אלגורית של פילון, היא קשורה בקריאה שלו של סיפור עקדת יצחק. ופילון, כשהוא מתאר את חיי אברהם, מגיע לרגע שבו אלוהים מצווה על אברהם, קח נא את בנך את יחידך אשר אהבת את יצחק, ועלהו לי לעולה. כן, האל מצווה את אברהם לעקוד את בנו, את יחידו, את אהובו, ואברהם מביא את יצחק, ויצחק בדרך שואל אותו, כן, הנה האש והעצים וההיה עשה לעולה. ורגע לפני שאברהם רוצה לקיים את מצוות האל ולסבוח את בנו, כן, מופיע כל מן השמיים, אל תשלח ידך אל הנער, ומופיע איל שמוקרב במקום יצחק. פילון מתאר את כל הקטע הזה באיזו התרגשות גדולה של יראת האל והאמונה של אברהם. ובשיחה שלו על העקדה קורה דבר מרתק שלא יכול היה לקרוא בכל ספרות חז"ל על העקדה. יש לנו במדרש רבה, בראשית רבה, ספרות יותר מאוחרת, אבל יכול להיות שגם משקפת מסורות קדומות יותר. יש שם בטקסט הזה של פילון שיחה אינטנסיבית עם ביקורת הלניסטית, יכול להיות גם פנים יהודית, של סיפור העקדה, שמראה אגב שהנמען של הטקסט היווני הזה של פילון הוא לא רק הקהילה היהודית. זה טקסט יווני, קוראים אותו משכילי כל העולם היווני. ואגב, צריך לזכור, פילון בראייה שלו, של מושג הזהות היהודית, מושג שמשקף את התודעה של היהודי ההלניסטי בכללו. הוא יהודי, היהדות היא זהות של קהילה, של אומה, שאומנם יש לה מוצא אתני משותף, אבל בעיקר יש לה עמדה, יש לה השקפה, יש לה מחויבות לקיום מצוות. היא בעצם קהילה של מסר, של מין עמדה פילוסופית בעולם. אגב, פילון מכיר בתופעת ההתגיירות בצורה מאוד עמוקה. אין גיור, אין גרות במקרא. מושג גר, דהיינו מי שמצטרף לעם היהודי על ידי שלילת האלילות וקבלת מצוות, לא קיים במקרא כקטגוריה עצמאית. בתפוצה שבה פילון נמצא, יש הצטרפויות. יש הצטרפויות של לא יהודים אל העולם היהודי. ומוסד הגרות, או תופעת הגר, דהיינו לא אחד שכמו רות מתלווה ומסתפח, מתבולל לתוך העם היהודי, כהוויה היסטורית קונקרטית על אדמתה, אלא אדם שמצטרף לעם היהודי בגלל השתייכות לתפיסת עולם. וזה, הייתי אומר, ביהדות של תפוצות, זה מאוד מעניין. יהדות של תפוצה הלניסטית, שיש לה קטגוריה של אומה לא על בסיס טריטוריאלי, היסטורי, משותף, אלא אומה שבנויה על שותפות באורח חיים ובאידאה, ולכן מושג הגרות קיים אצלו בצורה מלאה. והוא פונה, הספר הזה פונה, כספר יווני, כשנכתב ביוונית, לקהל קוראים יהודי, ודאי, אולי אפילו בנוי על דרשות שפילון דורש בבית הכנסת באלכסנדריה. יש לנו עדויות על בית כנסת ענק באלכסנדריה. אבל יש לו פנייה גם ככל הנראה אל המשכיל היווני. ובעקדת יצחק, היהודי הזה שיש לו שיחה שלא מתאפשרת, או היא לא חלק מהעולם של חז"ל, שיחה ישירה עם העולם ההלניסטי, עומד בפני הבעיות הבאות. מה כל כך גדול באברהם? הוא שואל, הוא מצטט בשם המבקרים. אגב, הקרבת ילדים לשם איזושהי מטרה קיימת גם בטרגדיות היווניות. כן, אנחנו יודעים שאגממנון מקריב
את איפיגניה כדי למנוע, כדי להציל את הצי שלו ממשבר. יש כמובן, וזה הוא יודע, אומרים, רגע, בעולם הפגני, פולחן קרבת ילדים הוא נפוץ, במה גדולתו של אברהם, שהוא מוכן להקריב את ילדיו, את בנו יחידו. ופילון אומר שני דברים, אגב, מאוד מעניינים. הוא אומר, בכל הסיפורים שמופיעים לנו על דמויות הירואיות, שמקריבות ילדים למען מטרה נעלה, יש פה איזה עניין של כבוד או רווח. כן? אז איפיגניה מוקרבת על ידי אביה כדי להציל את הצי של אגממנון. אברהם לא עושה את זה לשם מטרת רווח. לא תצא לו מזה שום תועלת. זה ביטוי ישיר של אמונה שנעשה בבדידות על ההר, כי אברהם משאיר את נעריו מרחוק, הוא עולה רק עם יצחק אל ההר, כך שאין לו שום תפארת או רווח, זה אקט אמונה טהור, זה מה שהוא אומר. ואז הוא אומר, כלפי הפגנים או כלפי הדתות שיש להם פולחן של הקרבת ילדים, בדתות שזה המנהג, זה לא דבר גדול כל כך להקריב ילדים, זה חלק מהמנהג. מה שמעניין בעקדה זה שזאת לא הנורמה, זה דבר מעניין, שזאת פעולה חריגה של האל, כי אם זאת הייתה הנורמה הפולחנית, אין בה שום דבר מיוחד, שהיא לא נעשית לשום איזושהי השגת מטרה גדולה יותר, אלא אקט טהור של אמונה. טוב, אנחנו יכולים להעריך ולשפוט את השאלה הזאת בכל מיני דרכים, אבל עצם השיחה שמנהל פילון היא מאוד מעניינת. וייחודית. יש לו גם קריאה אלגורית של הטקסט, טקסט העקדה. ואני מתוך באמת עשרות אלגוריות שמצויות בטקסט הזה, אגב, כל פעם הרבה פעמים כשהוא מסביר טקסט, הוא אומר, זאת המשמעות הפשוטה שלו. הנה אני אתן לך את המשמעות האלגורית. והוא אומר לנו ככה. אבל המעשה המסופר אינו נעצר בפירוש הגלוי על פי הפשט, אלא כפי הנראה, מעלהו אל האור מהות סמויה מעין ההמון, שאותה מכירים המעדיפים את המושכל על פני המוחש והמסוגלים לראות. ויש פה דבר מעניין, בעצם ההגבלה בין הרובד הפשוט, הקונקרטי של הטקסט, והרובד המופשט שלו, היא כמו ההגבלה בין היצורים הטבעיים, הישים הטבעיים שאנחנו נתקלים בהם בחיינו, לבין האידאות היותר רמות ונשגבות. זאת אומרת, יש פה שכפול של תפיסת העולם האפלטונית, של המופשט, הנשגב והקונקרטי אל תוך המקרא עצמו. גם המקרא עצמו יש בו שני רבדים, שיש ביניהם סדר חשיבות. הוא אומר, ההמון קורא רק את הדברים הפשוטים. העין שמסוגלת לראות גם מבינה שאלו סמלים שמציעים משהו יותר מופשט. עכשיו, האלגוריות האלה, חלקם מוצלחות יותר וחלקם פחות, אבל זה מעניין את האלגוריה שהוא יעשה במקרה הזה. והיא זו האלגוריה. מי שעמד להיזבח נקרא בכסדית יצחק. ותרגום השם ליוונית צחוק. כן? השם בצדק קושר פילון את השם יצחק עם צחוק, כן? זה פסוק מפורש, צחוק עשה לי אלוהים, לכן נקרא יצחק. הכוונה היא לא הצחוק הנוצר בגוף בשעת הלצה, הכוונה היא לא צחוק תגובה לבדיחה, אלא נחת הרוח השמחה. ונאמר שאותה מקריב החכם לאלוהים כנדרש. בהראותו דרך סמל שהשמחה שייכת בלא סייג לאלוהים בלבד, שהרי המין האנושי שרוי בצער ובחרדה על צרות מצויות או צפויות, ולכן הוא מתעצב על הצרות הנוכחיות, ומזדעזע מתוך בעלה בפחד מפני העתידות לבוא. המין האנושי
לא תהיה לו אף פעם שמחה טהורה. הוא נתון בחרדה, הוא נתון או בכאב עכשווי, או בחרדה מכאב עתידי. ואילו אלוהים, שהוא מטבעו בלא צער ובלא פחד, ואין לו חלק בשום היפעמות. כן, אגב, פה רואים את המרחק האדיר בין העולם של פילון ועולם המקרא, כפשוטו ועולם של חז"ל. אין לה אל היפעמות. כן, במקרא האל הוא דמות טרגית, מתפעמת, סובלת. האל הזה רק לא חלק באושר ובחדווה מושלמים. הוא מעבר להתפעמות, מעבר לשינוי, והוא חי במין אושר מושלם. והנה לנפש המודה באמת זו, ומצהירה עליה גומל אלוהים, באשר הוא טוב ואוהב אדם, והגלה מלפניו את צרות העין, ומחזיר לו בחסדו כיאות את מתנתו, עד כמה שיוכל המקבל לקבלה. כן, דהיינו, שואל, מהי העקדה? הקרבת יצחק. יצחק הוא יסוד השמחה והצחוק, ובהקרבה הזאת האדם בעצם מראה, אברהם מראה שבעצם השמחה שייכת לאל, שמחה מאוחלטת טהורה שייכת לאל. יש פה מבנה אלגורי. אני רוצה להגיד, אחד הדברים המעניינים שלא נמצאים בספרות חז"ל בצורה עמוקה. אלגוריה היא לא אמצעי פרשני נקוט באופן דרמטי בעולם המדרש. יש פה ושם אלגוריות מעטות מאוד. ההפך אפשר לומר, הרבה פעמים כשהמדרש מביא משל, כשהוא רוצה להסביר משהו, הוא אומר לך, משל למלך שכך וכך, כן? הוא בעצם רוצה להסביר באמצעות משל את האירוע הקונקרטי. הוא לא טוען שהאירוע הקונקרטי שבו אנחנו עוסקים הוא ייצוג של דבר מופשט. ההפך, המשל מובא כדי להבהיר את האירוע הקונקרטי. כך שהתפיסה הזאת האלגורית, הפרשנות האלגורית של המקרא היא קו פרשני מאוד דומיננטי אצל פילון, מאוד חדשני בפירוש המקרא עצמו, והוא מין, הייתי אומר, יישום של התמונה הפלטונית הזאת, של המופשט והחומרי, של הקונקרטי והנעלה והדירוג ביניהם, אל תוך פרשנות המקרא עצמו. אני רוצה להגיד דבר מאוד חשוב שיהיה מכריע בתולדות הפרשנות, ואגב פילון מאוד נזהר ממנו. בעולם הנוצרי, אצל אבות הכנסייה עם הנטיות הפילוסופיות, שמקבלות את פילון וחובקות אותו, הנה מפרש אלגורי, יש נטייה לרוקן את הקונקרטיות של המצוות מתכנים מעשיים, ולתאר אותם כאלגוריות גרדה. בעיקר, אגב, אחד העניינים שעומדים בקונפליקט היהודי-נוצרי עם הופעת הנצרות, וזה המילה, ברית המילה. כן? המילה, יגידו לא מעט פרשנים אלגוריים נוצרים, שבעצם הולכים בעקבות פילון, יגידו, מהי המילה? המילה היא אלגוריה להתארות הנפש, למילת עורלת הלב. ופילון מאוד נזהר, ואנחנו נראה את זה כשהשיטה האלגורית נכנסת לעולם היהודי בימי הביניים בצורה מאוד עמוקה, מאוד נזהר להגיד שהאלגוריה אינה ממצה את התוכן של הטקסט, אינה שוללת מהפשט את המשמעות שלו. היא רובד נוסף שמלווה אותו, רובד עמוק יותר, חשוב יותר, אבל הוא מלווה את הקונקרטיות של הטקסט. מעולם לא, למשל, לא נוכל להפקיע מהקונקרטיות והמעשיות של מצוות המילה את המשמעות שלה על ידי האלגוריזציה שלה. נגיד ככה, הרתיעה מהאלגוריות, מקריאה אלגורית, בעקבות, בין היתר, בעקבות החיבוק של הקריאה האלגורית בעולם הנוצרי, נובעת מאיזשהו חשש שהאלגוריות היא אחד הדרכים לריקון האופי המעשי של המצוות.
כך שמעבר לתמונה המטאפיזית החדשה, תפיסת האמונה החדשה, אנחנו רואים גישה פרשנית שמאוד עוקבת והולמת את התמונה המטאפיזית הזאת, וזאת הפריחה של האלגוריה. כן? האלגוריות, כמו שאני אומר, יחזרו בטקסטים של פילון כל הזמן, כן? לדוגמה, אלגוריה קלאסית, כן? כל שהיא תלווה את הטקסט הזה של אברהם. אברהם הולך ממולדתו, מביתו, מבית אביו, כן? לך לך מארצך, מולדתך ומבית אביך. כן, אז ארצך מסמן את התאווה הזאת ואת התשוקה הזאת, מולדתך מסמנת את המרכיב הזה בנפש המתהווה וכו'. יש לנו בעצם כל הזמן ייצוגים מופשטים של הוויות קונקרטית. התמונה הזאת, ואני רוצה עכשיו לעבור למרכיב שלישי בחידוש הגדול של פילון, וזה בתורת המוסר של פילון. זאת אומרת, יש לנו פה תפיסה מטאפיזית, תפיסה פרשנית, תורת המוסר, או תפיסת האדם שלו, שהיא מאוד תעקוב ותהיה קשורה נרצה, בפלטוניזם המסוים של פילון.